לכולן ותודה שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. איזה כיף. למי שחדשה פה במקרה, אז אני לרה, והגענו לאביב, שזו העונה האהובה עליי מבחינת מזג אוויר. יום אחד אפשר לשים קצר, יום אחד ארוך, הכל קליל וכזה, לא נמאס אף פעם מהלוקים. היום אני הולכת לדבר על פריטי בייסיק, פריטי בסיס שלדעתי הם חובה בכל ארון בעונת המעבר. זה פריטים שיהיו שימושיים אצלכם באמת במשך שנים, אפילו רוב ממה שאני אראה כאן נמצא אצלי לפחות שנה. זה פריטים שאני מאמינה שאתן הולכות ללבוש הכי הכי הרבה, כי הם מדויקים, הם לא טרנדים מדי, ככה שהם יהיו שימושיים לאורך זמן. אפשר לבנות כל כך הרבה אאוטפיטים מהפריטים שאני אראה פה, אז ככה שגם אם התקציב שלך לא גבוה, הפריטים האלה לגמרי יעשו את העבודה, כל פעם עם איזשהו שדרוג קטן, שינוי קטן. הסרטון הזה הולך להתמקד בבגדים ובכמה זוגות נעליים כדי שזה לא יצא מבולגן מדי, ואם תרצו שאני אעשה סרטון גם על אקססוריז ותיקים אז אל תשכחו להגיד לי למטה. יאללה, בואו נתחיל. אז הפריט הראשון זה כמובן החולצה המכופתרת הלבנה. אני חושבת שאם יש לכם רק אחת בארון אז תבחרו גזרה כמו שלי, גזרה שהיא לא מדי אוברסייז וגם לא מדי מחויטת. זה בול הגזרה שמתאימה ליום יום לדעתי, אפשר לבנות איתה מלא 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 לוקים, מלא סגנונות, ואפילו צילמתי לכם סרטון לאינסטגרם שאני מאמינה שכבר ראיתן וסיפרתי לכם עליו, של לוקים עם חולצה מכופתרת לבנה. באמת אני חושבת שהחולצה הלבנה המכופתרת זה אחד מהפריטים שאפשר ללבוש בהכי הרבה דרכים ולגרום ללוק להיראות שונה לגמרי מהלוק הקודם. הפריט הבא, אני חושבת שאין אחד שאין לו בארון ושלא יכניס את זה לפריטי בייסיק החובה, וזו הטישרט לבנה. כן, טישרט כל כך פשוטה שיש לה כל כך הרבה סגנונות, רופף, צמוד, וי, גבוה, כאילו באמת יש כל כך הרבה אופציות, ובעיניי האופציה הכי יפה זה הטישרט הלבנה הפשוטה הרופפת עם מחשוף עגול סגור כמו בחולצה הזו. זה הסגנון שאני חושבת שהכי יפה והכי מחמיא לי. האמת שהרבה פעמים שואלים אותי איפה אני קונה טישרט לבנה פשוטה, אז אני הולכת למחלקת גברים והטישרט שלהם לדעתי יושבות הכי יפה, אני פשוט לוקחת במידה קטנה. והאמת שלזרה השנה כן יש גזרה יפה של טישרטים, אני ראיתי גם באסוס התחיל להיכנס ככה הסגנון של הטישרט אוברסייז טיפה, אז אני אשאיר לכם לינקים למטה לסגנון שאני מדברת עליו, וכמובן אני אקפיץ לכם פה תמונות. והאמת שהעונה אי אפשר לדבר על טישרט בלי להזכיר את הטישרט עם הכריות בכתפיים, אז כן, כמו שאני לובשת עכשיו. אני חושבת שלבן זה לגמרי הצבע המועדף עליי, ואחרי שיש לי לבן אני אקנה גם בשחור, אז אם אתן מתלבטות בצבע לכו על הלבן, זה לגמרי הפריט חובה לכל פאשיניסטה העונת מעבר הזה, גם החולצה הזו עם הכריות, אבל במיוחד אין ספק זו החולצה טישרט הזו. אז באמת את שתי הטישרטים שהזכרתי אפשר לשלב עם כל כך הרבה אופציות, עם סקיני וג'ינס שזה נראה לוק לא מתאמץ אבל מושלם, אני מתה על הלוק הזה, עם חצאית, עם מכנסון, ואני חושבת שאין מה לפרט על זה יותר מזה. הפריט הבא, כן, זה קצת מקומט לי פה אבל אני אקפיץ לכם תמונות, וזו שמלה קצרה, לבנה, קלאסית, רופפת, שמלה שאפשר ללבוש אותה עם סניקרס וללכת לשתות קפה בבוקר עם חברה, ושמלה שגם אפשר לשים איתה עקבים, לאסוף את השיער, לענוד עגילים יפות וללכת לדייט, ללכת למסעדה. ואני אגלה לכם סוד, השמלה הזו עלתה לי באזור ה-50 שקלים והיא כל כך שימושית בעונה הזו, אפשר לזרוק מעל ג'קט ג'ינס עם קריר וזה כאילו פשוט נראה יפה כל הזמן. אז שמלה רופפת, כלילה, זה לגמרי משהו שחובה בעונת המעבר. ואנחנו נמשיך לפריט הבא שזה הבלייזר. ללא ספק האביב זה עונת הבלייזרים ואני מתה על זה, יש לי מלא בלייזרים יותר רופפים, יותר צמודים, ותכלס הכל הולך. אני כן אוהבת את הטיפה יותר רופפים, ופה יש לי שניים, אחד בצבע ורוד בהיר מ-H&M ואחד שהוא וינטג' שבעצם אימא שלי הביאה לי, תפרו אותו בשבילה כשהיא הייתה בגילי, אז
זה הבלייזר השני, כמובן שיש לי עוד צבעים, ואני חושבת שהוא כל כך משדרג את הלוק, כאילו נכון, הטישרט הלבנה ממקודם, אז לשים אותה עם ג'ינס, עם מכנסון, ולזרוק מעל זה בלייזר, ואת נראית פצצה. הפריט הבא הוא הג'קט ג'ינס, ואני חושבת שזה הג'קט שאני לובשת הכי הרבה בעונות מעבר. אני אוהבת את הגזרה האוברסייז ולא שיהיה צמוד מדי, כי אז זה יוצר מראה קליל מאוד ולא מתאמץ, והג'קט שלי הוא מפול אנד בר. אני חושבת שזו הגזרה המושלמת, הוא כאילו אוברסייז אבל לא אוברסייז מדי. הוא בדיוק באורך שמחמיא לי, הוא לא חותך את הגוף, יש לו כיסים שזה סופר חשוב לי בג'קט ג'ינס, וזה בדיוק העונה הזו שאת ככה פוחדת שיהיה לך קריר אז את זורקת ג'קט ג'ינס על הכתפיים, ומושלם. אז נעבור לג'ינסים. האמת שיש כל כך הרבה גזרות וכל כך הרבה ג'ינסים שאני אוהבת, אבל אני הולכת להראות לכם את השניים שאני הכי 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 חורשת עליהם, האמת בכל עונה, לא רק בעונת מעבר. הג'ינס הראשון זה הג'ינס בויפרנד המושלם הזה, אוקיי? אני חושבת שדיברתי עליו כבר בכל מקום אפשרי, כל פעם אני ממליצה על הג'ינס בויפרנד הזה, זה ג'ינס בויפרנד של פול אנד בר, ומה שאני כל כך אוהבת בו זה שהוא על גומי. אצלי ברוב הג'ינסים הרופפים שקניתי עד הג'ינס הזה, תמיד הוא היה יושב יפה בגוף ובמותניים, טיפה גדול, ואז הייתי מתבאסת לשים את זה עם חולצות צמודות, כי בעיניי זה לא מחמיא שזה רופף. ופה עם הגומי הוא פשוט יושב מדויק על המותניים. יש לי אותו בשני צבעים, גם בצבע הזה, הבהיר, וגם בצבע אפור כהה, והאמת שאני מתכננת לקנות עכשיו גם בצבע כחול ג'ינס כזה. והיום גם נראה, אני לא יודעת אם זה יעלה לפני או אחרי, אבל כנסו לבדוק, יעלה סרטון לאינסטגרם של איך לשלב ג'ינס בויפרנד, כי באמת יש כל כך הרבה דרכים, זה מתאים גם ליום יום, גם ליציאה, גם עם סניגרס, גם עם עקבים. אז הכנתי לכם סרטון לתת לכם ככה רעיונות, אז לכו לראות. והג'ינס השני זה גם ג'ינס חרישה שלי, זה ג'ינס בגזרת מאם ממנגו. הגזרה שלו היא באמת יותר קלאסית, היא לא רופפת מדי אבל גם לא צמודה מדי, אז זה גם ממש נחמד כי לא חם מדי בקיץ עם הג'ינס הזה, הוא לא סקיני שחונק אותך. אין ספק שכל אחת צריכה בארון ג'ינס שיחמיא לה, שישב עליה יפה, ובשבילי ללא ספק זה הג'ינס הזה. יש לי אותו גם בצבע כחול כהה, אחרי שראיתי שאני חורשת עליו הלכתי וקניתי לי עוד צבע, כדי שבאמת אני אוכל ככה ליצור כמה שיותר לוקים. ואם אנחנו כבר מדברות על מכנסיים, הייתי חייבת להכניס עוד זוג אחד, וזה המכנס בג' הזה. אני חושבת שזה מכנסיים בול עונת המעבר, הם רופפים, הם 7/8, וזה הכי כאילו יוצר מראה כיפי וקליל כזה. אני חושבת שהכי יפה לשלב את זה עם גופייה פשוטה, קלאסית, צמודה. באמת בכל כך הרבה צבעים אפשר לשלב את זה, כי בז' זה גוון סופר ניטרלי שמתאים להכל, כמעט להכל באמת. כמובן שאני לא אומרת שצריך משהו אחד לאחד, אבל אני חושבת שלעונת המעבר מכנס קליל רופף בצבע כזה תמיד יהיה רלוונטי. אני קניתי אותו, את המכנס הזה, לפני 2.5 שנים, והוא רלוונטי מתמיד, כי הוא לא טרנדי מדי, עם כמה שהוא כאילו רופף ויש את הקשירה מקדימה, הוא עדיין נשאר קלאסי, אז הוא יהיה רלוונטי כל כך הרבה שנים קדימה. ונעבור לנעליים. האמת ש קשה לבחור כמה זוגות. אני אישית מכורה לנעליים, אני חושבת שנעליים ותיקים זה מה שמשדרג את כל הלוק. כל מה שהראיתי לפה זה פריטים שהם באמת די בייסיק, וברגע שתשימי תיק מגניב צבעוני, נעליים מגניבות, אז זה לגמרי ישדרג את הלוק. אבל יש שני זוגות נעליים שאני חורשת עליהם באמת יותר מכל נעל אחרת, והראשונות זה איך לא הסניקרס הלבנות, שהן כבר כאילו לא לבנות בכלל. אחרי הסרטון הזה אני הולכת לשים אותן בכביסה. אני באמת נועלת אותן הכי הרבה ביום יום, גם בחורף, גם בקיץ, גם בעונת מעבר. זה משתלב בכל כך הרבה לוקים. אני מתה בערך על כל לוק עם סניקרס. אני אישית מאוד אוהבת את הסניקרס של אדידס, כי הן מאוד מאוד נוחות לי, ונוחות זה משהו שסופר חשוב לי בנעליים. והאמת שעכשיו בדיוק הזמנתי לי
שלי באסוס, זוג חדש של אדידס שהם לבנות לגמרי. פה יש את הנגיעה של הוורוד והאפור, למרות שזה לא הגביל אותי בכלל בלוקים, אבל הזמנתי לי חדשות כי ככה התחשק לי. האמת שחיכיתי שירד להם המחיר קרוב לאיזה חודש וחצי, הם עלו 330 והם ירדו ל-220, אז זה היה ממש מציאה וזה היה שווה והיה מידות, ונראה לי שגם עכשיו יש מידות, אז אני גם אשאיר לכם לינק למטה, ולגמרי זה הולכות להיות הנעלי חרישה החדשות שלי. סניקרס לבנות זה אהבה, אין מה לעשות, אפשר לשלב את זה עם כל כך הרבה דברים, עם סמלה, עם חצאית, עם מכנסון, עם ג'ינס, עם כל דבר, כאילו אין מה לפרט יותר, נכון? והנעליים השניות שאני חורשת עליהן הכי הכי הרבה בערך בשנה וחצי האחרונות, ואני חושבת שלא קיבלתי כל כך הרבה שאלות על נעליים, וזה הסנדלים השחורות הקלאסיות האלה. אני לא מבינה למה כל כך קשה להשיג סנדלים כאלה בארץ, הן כל כך מושלמות, הן פשוטות והן מתאימות לי לכל דבר, וקניתי אותם בחנות מקומית באיטליה. זה סנדלים מעבודת יד שעלו לי 30 יורו, ואני כל כך מצטערת שלא רכשתי עוד זוג, כי לא חשבתי כמה שימושיות הם יהיו לי, והאמת שנעליים נהרסות אצלי די מהר, אני הולכת קצת כמו בהמה ו... כן, הן משתפשפות לי למטה והכל נהרס, ובגלל זה קניתי לי כזה זוג ב-50 שקל שאמרתי שאני אשים גם מדי פעם, כי הן גם מתאימות להרבה דברים, ואז ככה אני אחרוש פחות על האלה והם ישמרו לי ליותר זמן. בכל אופן, הסנדלים האלה מתאימות לכל לוק, כל פעם שאני לא יודעת איזה נעליים לנעול אני פשוט לוקחת את הסנדלים האלה וזה מתאים. אז אם מישהי יודעת איפה לקנות את הסנדלים האלה תגידו לי, כי אני חייבת לקנות לי עוד זוג, ואם אתן רואות זוג כזה אז תקנו מיד, כי זה הולך להיות הנעל חרישה שלכם, כאילו אני מבטיחה לכם, זה הולך להתאים לכם לכל לוק, פשוט תקנו את זה, תסמכו עליי, בסדר? תקנו אותם. וזהו, באמת שיכולתי להמשיך עוד ועוד, אבל צמצמתי לכמה שיכולתי, כי בעיניי זה פריטים שישמשו אתכם שנים קדימה. אני אשאיר לכם לינקים למטה לדברים שהראיתי, אם עדיין יש אותם באתרים, או לדברים בסגנון שאני אמצא בשבילכם. ואני מקווה שאהבתם את הסרטון ושככה אולי הוא עזר לכם. אם בא לכם לראות עוד סרטוני אופנה, אל תשכחו להגיד לי למטה. ולהשאיר לי לייק בסרטון, שאני לא יודעת למה אתן לא עושות את זה, אתן לא משאירות לי לייקים בסרטון וזה ממש מעצבן. אז תשאירו לייק ותפרגנו לי. ולמי שחדשה פה במקרה, אז אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו. עשו שום סרטון שעולה. זהו להיום, אני אוהבת אתכן ואני שולחת לכן מלא נשיקות, מאחלת לכן המשך שבוע מדהים, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי ביי.